חלק ב' תורה א' אות י' ד' ואזי יכולים לעשות ראש השנה. רבי נחמן אומר, אחרי שתיקנת את המידות ובנית את ירושלים וזיהית את המפורסמים של אמת ומפורסמים של שקר וקישרת את עצמך לשורשי הנשמות של המפורסמים ואחר כך קישרת את עצמך בעצם לשורש הנשמות שהוא הבורא, עכשיו אתה יכול לעשות ראש השנה. כי כשאדם יושב לדבר בחברו, זה בחינת ראש השנה, שהוא יום הדדינה, שהוא יושב ודן את חברו. רבי נחמן אמר, ראש השנה שלי עולה על הכל. מה הכוונה ראש השנה? ראש השנה פירושו בחינת משפט, המצב שבו אתה שופט את העולם. ראש השנה מייצג, כמובן שלראש השנה בפני עצמו אין שום משמעות, כי מה שונה ראש השנה מיום שלישי בשבוע. המשמעות של ראש השנה זה בעצם היום שבו אנשים חושבים שיש משפט לעולם, כי מצד האמת העולם נשפט בכל רגע מחדש. כל העולם כולו נוצר בכלל בכל רגע מחדש, לפי רצונו של הבורא באותו רגע. אבל אנשים משום בשכל המצומצם חושבים שזה דווקא ביום מסוים במשך השנה. ובכל מקרה ראש השנה מייצג את מבחינת משפט. רבי נחמן אמר, ראש השנה שלי עולה על הכל. מבחינת משפט, הצורה שבה אני דן את כל העולם לקו זכות, זה עולה על הכל. ורבי נחמן מסביר שאז האדם יכול לעשות ראש השנה. כי רבי נחמן אומר, כשהאדם יושב לדבר בחברו, זה מבחינת ראש השנה. הצורה שבה האדם דן את העולם, הצורה שבה האדם שופט את העולם, הצורה שבה האדם מתייחס אל החיים, הצורה שבה האדם מתייחס אל אלוהים, הצורה שבה האדם מתייחס לעצמו, זה נקרא ראש השנה. שהוא יום הלדינה, שהוא יושב ודן את חברו. מה זה חברו? חברו זה כל מה שאינו הוא. כל מה שזה לא האדם, זה נקרא חברו של האדם. וצריך להיזהר מזה מאוד ולהסתכל על עצמו היטב אם הוא ראוי לזה לשפוט את חברו. בן אדם צריך לבדוק היטב היטב האם בכלל הוא ראוי לשפוט אנשים, לשפוט את המציאות. למה? כי האנשים, כי ברגע שאדם הראשון חטא בחטא עץ הדעת, לפי הסיפור כמובן, כי אדם הראשון, אבל זה לא היה ולא נברא בכלל הסיפור, במציאות האמיתית הוא לא, לא באמת קרה הסיפור הזה, אבל כסיפור, בסיפור הזה ברגע שהוא חטא בחטא אדם הראשון, ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, מה נדפק לו? נדפק לו השכל. הוא חשב שהוא קיבל שכל. הוא חשב שהוא אכל מעץ הדעת. הוא אמר, אני יש לי דעת, יש לי דעת טוב ומה, אני יודע שזה מותר וזה אסור. אני יודע שזה טמא וזה טהור, אני יודע שזה כשר וזה פסול. הוא חשב שיש לו דעת, הוא חשב שהוא חכם. אבל באמת, השכל שלו בכלל היה פגום. מה שנקרא אצלו דעת, זה בכלל השיגעון. זה כמו הרמב״ם לדוגמה, שמה שהוא מגדיר כשכל, בספר שלו מילות ההיגיון, זה בכלל מחלת נפש. זאת אומרת, הרמב״ם היה כל כך טיפש כמו רבים וטובים אחרים, שהוא הסתכל על מחלת נפש ואמר, זה השכל האמיתי. אבל השכל שבו הכל אחד, זה נקרא שיגעון. בקיצור, הפך את העצמות לגמרי. וברגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, דהיינו ברגע שהאדם התחתון אוכל מעץ הדעת טוב ורע, ברגע שחווה נפרדת מבחינת אדם, מה שדיברנו קודם, שזה בעצם שבחינת חווה ובחינת אדם נפרדות, על ידי זה, זה פגם הדעת, פגם עץ הדעת טוב ורע, בעצם השכל של האדם דפוק, הוא חושב זה טוב וזה רע, הוא רואה נפרדות, ואז ממילא מבחינת המשפט של המקולקל, אז איך בכלל אתה יכול לדון אנשים אם אתה לא מבין שהטוב ורע הם אחד, איך בכלל אתה דן אנשים? וצריך להיזהר מזה מאוד ולהסתכל על עצמו אתם אם הוא ראוי לזה לשפוט את חברו, כי המשפט לאלוהים הוא. כי רבי נחמן מבאר שכאשר אדם שופט מישהו אחר, הוא בעצם שופט את עצמו. ולמה? כי כאשר אתה שופט את חברך, אתה בעצם יוצר נפרדות בין הטוב לבין הרע. וזה עצמו העונש שלך. זה שאתה רואה מישהו שעושה משהו רע, זה עצמו העונש שלך. מה העונש של מישהו שמסתכל על מישהו אחר ואומר, הבן אדם הזה הוא רע? העונש שלו זה שהוא מסתכל על מישהו אחר ואומר שהוא רע. זה העונש. כי בן אדם שטוב לו בחיים, כשהוא חי בעולם שהכל טוב, אז החיים יותר טובים. כשאתה רואה מישהו שעושה משהו רע, אז רע לך. זאת אומרת שהעונש של האדם ששופט מישהו אחר ואומר זה טוב וזה רע, זה עצמו העונש שלו. זה העונש של האדם. כשהוא אומר זה טוב וזה רע, זה עצמו העונש שלו. כי הוא בעצם נפרד מרגיל עלו, נרגן מפריד עליו, הוא בעצם מפריד את עצמו מהבורא בגלל שהוא נרגן, בגלל שהוא אומר זה טוב וזה רע.
כי המשפט אלוהים הוא כי רק הוא יתברך לבדו הוא לשפוט את האדם. כאן רבי נחמן אומר, זה לא לך היחיד בעולם שיכול לשפוט את האדם באמת, זה רק אלוהים בחודרה בעצמו. זאת אומרת שאף אחד אחר בעולם לא יכול לשפוט את האדם, גם לא האדם את עצמו. האדם לא יכול לשפוט את עצמו. האדם לא יכול לומר אני צדיק או רשע. האדם לא יכול כמו כסיל לומר אשמנו, בגדנו, חטאנו, טיפשנו, שיקרנו, קשקשנו. למה? כי מי אתה שתשפוט את עצמך בכלל? מי אתה שתחליט שעשית עבירה? מי אתה שתחליט אם אתה טוב או רע? מי אתה בכלל? הרי הספר שלך טיפש, הרי אתה לא יודע בכלל עבר, הטוב והרע אצלך בכלל מעורבב. אז מה אתה בכלל אומר? זה טוב וזה רע. איך בכלל החלטת? מה, כי איזה מישהו בשם משה החליט לך שזה טוב וזה רע, אז אתה עכשיו כמו כסיל חוזר אחריו שזה טוב וזה רע? הרי כל זמן שהמוח של האדם מעוות, ושהוא לא מבין שהוא והבורא זה בכלל אחד ושהכל אחד, אז מה הוא בכלל מביא את דעתו על העולם? מה בכלל הוא אומר זה טוב וזה רע? מה בכלל הוא אומר זה מותר וזה פסול? מי אתה בכלל שתגיד זה מותר וזה אסור? מי? אתה בסך הכל בן אדם. השכל שלך מאוד קטן, הרי אתה לא מבין בכלל את השכל של הבורא, אז מי אתה עוד שתדבר בשמו בכלל? כי השקר הכי גדול בעולם זה שעוד בשם בורא עולם אומרים זה טוב וזה רע. הרי בורא עולם הוא הפרספקטיבה שבה אין הבדל בין טוב לרע. אז איך אתה יכול לדבר בשמו ולהגיד זה טוב וזה רע? הרי מהפרספקטיבה שלו בכלל טוב ורע. זה נכון שמהפרספקטיבה של אלוהים היהודי, הדתי, שהוא אוהב יהודים, הוא כל כך אוהב אותם שהוא כבר 3,000 שנה מתעלל בהם, אבל זה סיפור אחר. זה נכון שמהפרספקטיבה שלו יש טוב ויש רע, זה נכון לגמרי. אבל מהפרספקטיבה של אלוהים האמיתי, זה שברא את הטוב ואת הרע, זה שברא את האלוהים היהודי הזה שנתן תורה לעם ישראל בהר סיני. הפרספקטיבה של אלוהים האמיתי שברא את הטוב והרע, הפרספקטיבה שלו, מה שייך לבקש ממנו סליחה? מה שייך בכלל לבקש ממנו בקשות? הרי הטוב והרע זה בכלל אחד, מה שייך בכלל לבקש משהו? ולכן, רק הוא ראוי לשפוט את האדם. כמו שאמרו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, ומי הוא שיכול לדע ולהגיע למקום חברו, כי אם השם יתברך שהוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. רבי נחמן אומר, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, הכוונה היא עד שתגיע למקומו של עולם, עד שתהפוך להיות אלוהים, עד שאתה לא אלוהים בכבודו ובעצמו, אל תדון את חברך. ובזה בעצם רבי נחמן שמט את הקרקע מתחת כל אלה שמנסים לתת תוכחה לאנשים אחרים, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, תהיה בסדר. מי אתה שתגיד למישהו שהוא בסדר, ומי אתה שתגיד למישהו שהוא לא בסדר? מה אתה אלוהים? מאיפה אתה יודע מי בסדר ומי לא בסדר? הרי מה שנדמה לך כטוב, זה יכול להיות שזה רע, ומה שנדמה לך כרע, יכול להיות שזה טוב. אז מי אתה שתחליט מה זה טוב ומה זה רע? מי? כי השכל המטופש שלך שמע איזה צלילים בשמיים, ראה את הקולות, אז החלטת שזה אלוהים, החלטת שזה טוב וזה רע, למה כי השכל המטופש שלך זה משהו הבין? מה זה אומר? אתה עדיין לא, כל זמן שאתה לא ראית את הבורא בכבודו ובעצמו, ולא משנה למה, גם אם זה בגלל ולא יראני אדם וחי, כל זמן שלא ראית את הבורא בכבודו ובעצמו, מה אתה מדבר בשמו? מה אתה מבין אותו בכלל? אולי בכלל זה השטן? אולי בכלל השטן דיבר איתך, ואתה רק חושב שזה אלוהים. מי אמר לך שזה בכלל אלוהים? אולי זה רק השטן? הרי גם השטן יכול לעשות פעלולים בשמיים. בכל מקרה, הרעיון הוא שרק מי שמגיע לבחינת מקומו של עולם, רק מי שנכלל בשורשו, רק הוא בעצם יכול לדון את חברו. וכל אחד ואחד יש לו מקום אצלו יתברך, ועל כן הוא לבדו יתברך יכול לדון את האדם כי הוא יתברך בעל הרחמים, ובוודאי הוא מקיים בנו הבל את כל האדם לקל זכות, בניגוד לכל השקרנים והנוכלים שהחליטו שאלוהים עושה טוב ורע, כי אלוהים לא עושה טוב ורע. אלוהים עושה דבר אחד, אתה יכול להגיד שזה רק רע, אתה יכול להגיד שזה רק טוב, אבל אלוהים לא נותן שכר ועונש. השכר והעונש זה מצד האדם. אם אתה טיפש ואתה חושב שיש שכר ועונש, זה העונש שלך. אם אתה חכם ואתה מבין שאין שכר ועונש, זה השכר שלך. אבל אלוהים לא עושה שכר ולא עושה עונש, הוא מבחינת, אתה עושה דבר אחד תמיד. ורבי נחמן אמר, ובוודאי הוא מקיים בנו ובוודאי את כל אדם לקל זכות. למה? כי מהצד של אלוהים אין לאדם בכלל בחירה חופשית. הרי הוא מקומך, מה זה נקרא הוא מקומו של עולם? הכוונה היא שכל העולם נמצא בתוך אלוהים. מה הכוונה כל העולם נמצא בתוך אלוהים? הכוונה היא שהאדם נמצא בתוך המחשבה של הבורא. משל למה הדבר דומה? שכל אחד ואחד יעצום את העיניים ושינסה לדמיין מישהו
שיורד מישהו אחר, האם שייך לומר שאותו אחד שעכשיו בדמיון שלך הרג מישהו אחר, האם שייך לומר שהוא אשם? הוא לא אשם, אתה בכלל גרמת לו להרוג אותו, כי אתה דמיינת שהוא הרג אותו. לא שייך להאשים מישהו על משהו שמישהו אחר גרם לו לעשות. למה? כי אתה מקומו של זה שביצע את הפשע. עכשיו, בן אדם עושה את העיניים ומדמיין מישהו שהורג מישהו אחר, איפה הפשע הזה, איפה הפשע הזה התרחש? בתוך המחשבה של האדם. אתה בכלל הפעלת את הפעולה הזאת. מה אתה רוצה, מה אתה רוצה מהבן אדם בכלל? מה הוא עשה? הוא אין לו בכלל בחירה, הוא בכלל אין לו ישות עצמאית, הוא בכלל לא קיים, אין לו בכלל הוויה. וכל העולם שלנו קיים בתוך המחשבה של אלוהים. כמו חלום לכל דבר ועניין, שאלוהים חולם את החלום, אלוהים חולם אותנו, אלוהים חושב אותנו. יש את השכל שזה אלוהים, ויש את הדמיון של אלוהים, את השינה של אלוהים, את החלום של אלוהים, שזה בעצם אנחנו, שזה העולם, שזה הצמצום, שזה הנפרדות, שזה השכל האנושי, שזה השכינה, שזה כל שאר הסיפורים. ומאחר שאלוהים חושב אותך, עכשיו הוא מקומו של עולם, מה זאת אומרת מקומו של עולם? זאת אומרת שהמקום כולו נמצא בתוך אלוהים, בתוך מחשבה של אלוהים. כמה מקום תופס כל המקום? רבי נחמן אומר שבשכל הגדול, כל המקום כולו לא תופס שום מקום. שתיבת מקום לא שייך בכלל בסיפור על קבוצני, בכלל לא שייך תיבת מקום, אין בכלל דבר כזה מקום. אם אין מקום ואין זמן, מה בכלל שייך לשפוט אנשים? ולכן, דווקא מהפרספקטיבה של מקומו של עולם, לכן הוא דן אותך לקו זכות. למה הוא דן אותך לקו זכות? כי הוא יודע את שורש הנשמה שלך. מה זאת אומרת הוא יודע את שורש הנשמה שלך? בורא עולם יודע את שורש הנשמה שלך. מה הכוונה? בורא עולם יודע ששורש הנשמה שלך זה הוא עצמו ממש. ומאחר שזה הוא עצמו ממש, הוא מילה מה שייך לדון אותך, והוא עצמו גרם לך לעשות את מה שעשית, את מה שאתה בכלל שידון אותך. כי הוא מקומו של עולם, כי אתה נמצא בתוכו. ומאחר שאתה נמצא בתוכו, מה שייך שידון אותך, אתה בכלל חלק ממנו, אתה בכלל נמצא בתוכו. ואנו רואים רחמנותו במה שקבע לנו ראש השנה שהוא יום הדין בראש חודש, כי זהו חסד גדול. כי איך היינו מרימים פנינו לבקש כפרה מתו יתברך? וכן, עשיימנו חסד וקבע יום הדין ראש השנה בראש חודש, שאז כביכול לא יתברך בעצמו לבקש כפרה, בבחינת הביאו אליי כפרה למר בראש חודש. וכן, אין לנו בושה ביום הדין לבקש כפרה, מאחר שהוא יתברך בעצמו לבקש כפרה, אז כנ"ל. גם על ידי זה שהשם יתברך בעצמו, כביכול בא לידי זה שיצטרך למר הביאו אליי כפרה, היינו שעשה דבר שהוא צריך להתחרט עליו ולמר הביאו אליי וכו', על כן אין לנו בושה לבוא לפניו בחטאינו לבקש עליהם כפרה ולהתחרט עליהם, כי גם הוא יתברך עשה דבר שהוא צריך להתחרט עליו כנ"ל. מה זאת אומרת? רבי נחמן מסביר כי אלוהים בכבודו ובעצמו מבקש סליחה. אז מה הוא מבקש סליחה? על זה שהוא ברא את הרע. אלוהים ברא את הטוב ואת הרע, אז הוא מבקש סליחה, כביכול הוא מבקש סליחה, כי מצידו אין בכלל טוב ורע. הפרספקטיבה שלנו, שיש טוב ורע, אז הוא מבקש סליחה על זה שהוא ברא את הרע. ואם אתה מבין שבורא עולם ברא את הרע, זה בעצם הדרך שלך להתגונן. איך אתה מתגונן? כי אדם הראשון לדוגמה היה טיפש מטופש, למה טיפש מטופש? כי ברגע שאלוהים אמר לו, למה אכלת מעץ הדעת? אם היה לו טיפה שכל בקודקוד, הוא אומנם הוא נהיה טיפש, אבל אם היה לו שכל בקודקוד, מה הוא צריך להגיד? למה אכלתי מעץ הדעת? כי אתה גרמת לי לאכול. אתה גרמת לי לאכול. אני אין לי בחירה, זה אתה גרמת לי לאכול, מה אתה רוצה ממני? אם הוא היה אומר את זה, היה חוזר לגן עדן. שום בעיה, תאכל מעץ החיים, לא ברור לך בשום תלונה. אבל אדם הראשון בגלל שהוא הטיפש. אז אמרו לו, למה אכלת מעץ הדעת? אמר לי, אשתי אמרה לי, אני אמרתי, הוא חשב, זה אמר. אז מה עשו? העיפו אותו מגן עדן. מי העיף אותו מגן עדן? השכל שלו העיף אותו מגן עדן. ברגע שהוא אומר זה טוב וזה רע, אוטומטית הוא עף מעץ החיים. אוטומטית הוא עבר לעץ הדעת טוב ורע לגיהנום. כי כאן זה הגיהנום. אין דבר כזה עולם. אז יש או גן עדן, שזה העולם הבא, עולם האמת, דהיינו השכל הגדול יותר, שזה נמצא פה בעולם הזה ממש, הגן עדן והגיהנום בזה עולם ממש, או שאתה נמצא בגיהנום. אם אתה חושב שיש טוב ורע, ואתה עדיין חושב שיש אתה ואלוהים וזה שתי ישויות נפרדות, אז אתה בגיהנום, ולא משנה אם קוראים לך משיח, או קוראים לך משה, או קוראים לך אלימלך, או קוראים לך שלטיאל, אין שום משמעות. לא משנה איפה אתה נמצא.